בגיל 25 יצרתי את מימונה. אני גם אחד מהבעלים של הלהקה, גם המנהלת האומנותית. אני גם אימא ואני גם חברה. Bless your asses. יאללה יאללה לבמה. תשעה שבועות כבר מופיעים, שבע אורחות בשבוע. I can't believe we're missing Ila. איפה היא? She's having sex with Marco. יש הרבה עומס. התפקיד שלי הוא לתת להם כוח ולא לוותר על כלום. לתת להם הרגשה שיש לה נשאוף. Guys, you're laughing too much. It means you're having a good time. We're here to work. Do it again.